משפטיך תגמרי בכל אחד, יחסית בכל מעשיו, צדקתך תאיר עולם, ותורתך אמת. משפטיו מהאמת צריך בידיו, באשר דבר מלך שלטון יאמר לו מה תעשה, ובאחד וישיבנו ונפשו יכתב ויעש, עצור תמים פעולו, כי כל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא דיין האמת, שופט צדק ואמת, ברוך דיין האמת, כי כל משפטיו צדק ואמת. טוב שם שמן טוב, וממוות ממדו, סוף דבר כל נשמע את האלוהים אלעד את מצוותיו שמו, כי זה כל האדם יעלדו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותיו, מנוחה נכונה בישיבה עליונה, על כנפי השכינה ובעלות ירשימו תאורים, כזוהר רקיע, מהירים ומזרים וחלוצת סמים, חפת השמים והרכת פשע והקרבת ישוע, והחמלה וחנינה, ולפני שוכן מעונה, וכולה כתבה. לחיי העולם הבא, שם תהא מנת ומחיצת וישיבת נפש השם הטוב אליהו בן יוסף. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, ויפתח מן אלמדן כי הוא תלם הרשם הידע, מלכם נחים ברחמה ורחם עליו, ויחוס ויחמול עליו, מלך מלכי המלכים ברחמה.